שלום לכם ילדים גדולים וקטנים וכל הגילים אתכם, שוב יגאל סמטוס, מביא לכם עוד הרמקול המקדים של טלור. המון תודה לדני מחברת טלור הרכה שהביא לי את הרמקול המקדים הזה כדי שאוכל לספור אותו עבורכם, והפעם אתם רואים זה רמקול יותר קטן, הכוונה רמקול יותר נייד שנכנס לתיק, אבל עדיין לא מתפשר על איכות. אנחנו מדברים פה על רמקול, אמנם הוא כזה קטן, 16 ואט. 16 ואט זה לא רע בכלל, כי אני אומר לכם שוב, רוב הרמקולים שלכם במחשב, אלא אם כן זה משהו מיוחד, עד 5 עד 7 ואט. אנחנו מדברים פה על 16 ואט, לכן יש לו גם משקל הרבה יותר ממה שאתם, ממה שנראה, בוא נגיד ככה. מה הדברים שיש לנו פה? בלוטוס ורשן 5, יפה מאוד, טווח של 10 מטר. נגן פה עד 5 שעות על סוללה. יש לו סטריאו, זאת אומרת זה שני רמקולים שם, לא אחד. בפנים, הוא שוקל 750 גרם חברים. ויש לו גם True Wireless, זאת אומרת אם יש לכם כמה כאלה אתם יכולים לעשות בהם מין סטריאו, אחד שיעמוד פה, אחד ששם, וכבר תכפילו את ה-16 ואט ל-2, אפשר לומר שזה נורא נורא מגדיל. אוקיי, הסכין שלי של Unbox Therapy חברים, שפותח כל דבר בצורה מדהימה. הנה, בואו נראה מה עוד קיבלנו פה. או, כבל USB לטעינה, מצוין. אז בואו נפתח את הרמקול. וואי, איזה יופי, תראו איזה חמוד הוא. מזכיר קצת את הפליפ, אני חייב להגיד, עשוי בצורה מאוד מאוד קשיחה. יש לו אפילו פה צ'ופצ'יק כזה לתלות אותו, שזה דבר ראשון ששמתי לב אליו, שזה מגניב מאחורה, יש לנו פה גומי, בואו נפתח אותו. אוקיי, פה אנחנו, וואו, הם החביאו שלושה חיבורים פה. יש לנו פה גם את המיקרו USB, כדי שנוכל להטעין אותו. יש פה USB רגיל בשביל להכניס לי פה דיסק און-קי או משהו עם מוזיקה, אז זה גם פלייר לכל דבר. יש לו אופציה להכניס פה כרטיס זיכרון SD, מגניב, וכמובן יציאת אוזניות. אז קודם כל זה נגן עם P3 בפני עצמו, אני אגיד לכם ככה. מגניב, יש לנו פה חמישה כפתורים, מוד, פלוס, מינוס, פאוור, ופליי ופאוז. חברים, פנוי ממש ממש יפה, יציב, טוב מאוד, איכות טובה. בואו נדליק אותו. Power on. וואו, אני מאוד אוהב את הקול הזה שמדבר אליי. בואו נחבר אותו. הנה, תלו גליס. כל החיבור הוא מאוד מאוד מהיר לבלוטוס, ממש בלי מעמד, זהו, אנחנו כבר מחוברים חברים. צ'יק צ'אק. יאללה, בואו ניתן אותו בווליום. אני מאוד אוהב את זה שאפשר לקחת אותו לכל מקום, זה פשוט טוב, לא נכנס לתיק קטן, אבל לתיק רגיל, זה נכנס יפה מאוד. וגם הכפתורים פה מוארים, זה נחמד. בואו ניתן אותה במוזיקה, נתחיל כמובן מרויאלטי פרי, קצת בס, כמו שאני אוהב לעשות. מקסימום וולום. טוב, אני במקסימום ווליום. אין דיסטורשן בכלל, הסאונד נקי. פאוז, וואלה עובד. תקשיבו, הוא מפתיע ברמות, זאת אומרת, כן, זה לא 50 ואט, אבל שומעים חזק, ואני על מקסימום ווליום ואין טיפה דיסטורשן בבאסים המטורפים האלה. פשוט מטורף. וואו, וואו. משהו. בואו נלך על סאונד טיפה אחר, משהו יותר טראבל. חבר'ה, אני בשוק, אני אומר לכם דוגרי, זאת אומרת, לא ציפיתי. כי יש את ה-50 ואט, יש את ה-70 ואט שבדקתי, מוזיקה חזק. אבל חבר'ה, זה לא... נגיד זה ש-16 ואט, זה לא מרגיש שזה נותן רבע מהתפוקה של ה-70. לא, זה נותן כמעט חצי, אם לא יותר. זה פשוט חזק ואין טיפה דיסטורשן. איך הם עשו את זה? אני לא מבין, כי כאילו אנחנו מדברים פה גם על בסים חזקים, גם על טראבל. אגב, אני מופתע להגיד שהוא מתמחה יותר בבסים אפילו מאשר טראבל, הדבר הקטן הזה. וואו, הפתיע, מאוד אפילו הייתי אומר.
הדבר היחיד שאני חייב להגיד שטיפה הפריע לי פה, ואני חייב לציין את זה, זה שאני מנגן מוזיקה, שימו לב, אני שם ווליום עד הסוף. הוא אומר לי שאתה מקסימום ווליום, ובינתיים עוצר את הסאונד. כאשר בדגמים הגדולים יותר הוא פשוט סיפק כזה קטן ברקע בלי לפגוע בסאונד. אז את זה אני חייב להגיד, טיפה מוזר, אבל לא באמת מפריע, כי אני מתכוון לשמוע את זה ברוב הווליום, גם ככה בווליום מלא. וזהו, שמתם לאנשהו לפיקניק, שמתם על השולחן, וואו, הוא פשוט מנגן לכם בווליום חזק ובסאונד איכותי. ומגניב שהם באמת חשבו על הצ'ופצ'יק הזה, כי אפשר גם לתלות את זה איפשהו, או גם לשים על זה רצועה, איך שאתם רוצים, זאת אומרת, זה נותן לכם אשכרה נקודת החיבור פה. אני תוהה אם פעם יוציאו גרסה דומה לזה, רק שהיא ספלאש פרוף, שזה גם חסינת מים, זה לא חסין מים, אבל כן, אז אתם לא יכולים ללכת עם זה בגשם, חברים, קחו בחשבון. אבל הסאונד פה ברמה מאוד מאוד גבוהה, זאת אומרת, אני באמת, כמו שאמרת לכם, ממש ממש, אבל ממש לא ציפיתי לסאונד כזה. האיכותי מרמקול כזה קטן, והנה יש פה גם את המיקרופון וזה יכול להיות ספיקרופון לכל דבר. בוא ננסה, יאללה, לא ניסיתי. ככה בקופל. שלום. שלום. את בבדיקת רמקול. נעים מאוד בדיקת רמקול. תגידי, את באה לפה הרבה? אין מפעמים שבא לי, כשאני במצב רוח המתאים. את שומעת אותי טוב אגב? בסדר גמור. אוקיי, טוב, ביי. איך מנתקים פה? ככה? ביי. לא, לא ככה. טוב, צריך להסתכל, מחבים את זה. וואלה, הם פה טלפון. טוב, זהו, אחלה דבר. אחלה תוספת לאוסף הרמקולים שלי, חברים. בהחלט אני הולך להשתמש בזה, אני ממש... קורא את הצורה לכל הרמקולים שלי, כל אחד מיועד למשהו אחר אצלי, שזה נורא מגניב. אז חברים, צפרו לי בתגובות למטה, מה אתם חושבים על הרמקול המגניב הזה ששוקל כמעט קילו. אפשר להרוג משהו את זה. אם אהבתם את הסקירה שלי חברים, שימו לייק, תרשמו לערוץ, ותודה לא שומעים. כאן אתכם יגאל מיגאל סמנטוליס, תודה שאתם איתי. וניפגש בסיפור הבא. ביי, נשתמע כמו שאומרים.